ואנחנו ממשיכים עם אייל קיציס וטל פרידמן, ארץ נהדרת עדיין בפגרה, אבל החברים הטובים שוב מאחדים כוחות על המסך. מחרתיים תעלה לאוויר הסדרה הקומית החדשה שלהם, מעין פרויקט המשך למעצר בית, עם השם הלא ממש קליט, גם אנחנו רוצים תוכנית תחקירים, וכפי שניתן אולי להבין מהכותרת הזו, הפעם החליטו קיציס ופרידמן להתלבש על עולם המחדלים הבירוקרטיים ותיאוריות הקונספירציה, אנחנו עשינו עליהם כתבת תחקיר משלנו. כבר כמה שנים שהזוגיות של קיציס ופרידמן מזכירה קצת יחסים פתוחים, מותר ורצוי להשתעשע על המסך עם אחרים. מהדורה הראשונה של גיבורי גיטרה מגיעה לסיומה. אבל בסוף תמיד חוזרים הביתה לזמן איכות משותף. התגעגענו, כן, התגעגענו אחד לשני, התגעגענו גם לעבודה, אני חושב, המשותפת. את העבודה, היצירה החדשה שלנו, הסגנון החדש שלנו, המקצוע. יצירתיות יותר, לא, אל תקרא לזה יצירה, כי זה יהיר קצת. אחרי שצחקנו איתה מאחורי דסק החדשות של ארץ נהדרת. למה? וליווינו אותם ברגעים הקשים של מעצר בית. קיציס, איך אתה מחזיק מעמד במעצר בית הזה? עברו 24 שעות. הם משיקים עכשיו דרמה קומית חדשה עם שם מסקרן, גם אנחנו רוצים תוכנית תחקירים. שפרייך דויץ'? מה זאת אומרת? תייר גרמני. למה שתהיה תייר גרמני בתוכנית תחקירים שאנחנו עושים על קונספירציית המים? ישבנו איזה יום בבית שלי, וקיבלתי חשבון מים. שערורייתי. והיינו בשוק מזה, וגם ארנונה, וגם פתאום כל העניין הזה של אין חנייה. לא רק שהמים יקרים, גם אין מים. ואתה יורד למטה ואתה רוצה לדפוק מכות למישהו, אתה אלים. מה קורה לנו? אתה עושה תוכנית על דבר מאוד נפיץ. אנחנו יוצאים למסע של תחקירים בנושא המים, בנושא העובדים הזרים, תאונות הדרכים, האלימות בישראל, הקשרים, בעיית הבדואים בדרום, הקשרים הנוראיים בין ההון והשלטון, ואנחנו באמת, בלי פחד אפילו הייתי אומר, פשוט נכנסים עמוק לתוך התחקיר. האקטיביזם החדש של קיציס ופרידמן פגש בתזמון מושלם את גל המחאה ששתף אותנו בקיץ האחרון. אנחנו באמת מנסים למצוא את חקר האמת. וחקר האמת זה להגיד לאנשים שיושבים באוהלים, שהם כבר לא באוהלים, אבל זה לפניהם חשבנו על זה. בואו נצא לשטח ונבדוק מה רקוב פה, מה לא בסדר פה. מה זה? מיקרופון. אתה מקליט אותי עכשיו? את כל השיחה הזאת הקלטת? השתגעת לגמרי? אז אני מבינה מכם שלא שאהבתם השראה מרפי גינת ואורלי וגיא. שאלה מצוינת, לא, שאלה טובה, אבל השאלה היא כן נכונה כשאלה, וחשוב אפילו ששואלים אותך שאלה כזאת, בשביל שתהיה לנו הזדמנות לתת את התשובה. שיהיה ברור בי זה מה, כי זה תוכניות שונות, כן. יש לנו הרבה כבוד לכל העוסקים במלאכה, באשר הם, זה תוכניות טובות לסוגם. בינתיים, עוד כותרות. העובדה שאתם משתתפים גם בארץ נהדרת, שזו תוכנית הדגל והכי הרבה באז בעולם, זה משהו שמלחיץ אתכם לצאת לפרויקטים אחרים? מה את עושה? אני עושה פוק! מצד זה שאתה עושה פתאום, אתה יודע, באיזה תוכנית, ומיד אחר כך עובר להיות פתאום מי שלוחם בצדק, אני לא בטוח שאני עובד ביחד. אתה משמש את המילה לוחם וצדק. אני חושב שאמרתי לוחם ופעם ראשונה שאמרתי צדק. זה כבר יותר מדי. במסע הנוקב שלהם לחקר האמת אין פרות קדושות, אפילו לא זו שמוציאה להם בסוף החודש את הצ'ק. אנחנו פתאום אומרים, בואו נפתח לכם קצת את העיניים, וזה הכל, אנחנו לא רוצים יותר מזה. אני דווקא מוציא את עצמנו לחלוטין מהסיפור הזה. אני חושב שאנחנו כלי, אנחנו לא, זה לא חשוב שזה אנחנו בכלל. מה, אנחנו כאילו שופר של הדבר הדורסני הזה שקוראים לו קשת? במקביל לשליחות העיתונאית החשובה, עסוק עכשיו קיציס בעוד פרויקט גדול, הלידה המתקרבת של אשתו טלי מורנו, ועם כל הכבוד לזכות הציבור לדעת, הפעם הוא מהצד של הצנזורה. אני מבין שקשה לך, את עדיין רואה את טל ואייל הקומיקאים שכאילו בואו נדבר על מה שרוצים. אנחנו קצת פתאום ככה באיזו פוזיציה חדשה בחיים המקצועיים שאנחנו צריכים להתנהג בהתאם. אז רגע, אני לא יכולה לשאול אותך שאלות על ההיריון? כלום? לצערי, לצערי, כי אני מת לדבר על זה. מת. אני חולה על זה, אני מת על זה, זה הכי כיף לדבר על זה, במיוחד בתוכניות כאלה חשובות, אבל לצערי, אני נמצא במקום שכדאי להתרכז בו.